רגע, לא עופר, לא הלך לי, רגע. הופה, הופה, הופה. אתם יכולים להיות ככה? תורי עכשיו, תורי. בוא נתחלף, אתה תצלם ואני אעשה, רפי. נו, תעצור. תעצור. אוקיי, תפוס. לעצור את זה? לא, לא לעצור, תמשיך. הלאה, איזה סוס, אני... גי, גי, גי! יאללה, בטטה, יאללה. יאללה, בטטה, יאללה. אין, לא צריך להתעונן. איך תרקודית, הולך. רפי, בוא נעשה להם קצת על הלבי שאני קופץ מתוך סוף. קבלו את בו, קופץ דרך החישוב. איזה צער. רגע, עוד הפעם, וקבלו, קבלו אותו עד הסוף. היה! איזה יקרה. Dead dude. Ah, population. די, כל החולות, לא, שהתנגבתי, לא, ג'נר, פופיק. קבלו מור הקליה. צלם אני לא מאמין. אני יודע מה אני אעשה. אני צילמתי את הבית המתנחת. היי, היי, איש. זה נדיר, רגע, רגע. Yeah.
דדה. די. Turn the demo car. יאללה, שלוש. יאללה, סיום, זהו. וואי, כמה חולות יש לך, נד, בסדר? אני אגיד את הגב שם, בואו. ותסייף.